חומי הכלבלב מספר סיפור. סיפורים לאחר הצהריים. יונקת הדבש שהתלוננה. שלום חברים, שמי הוא חומי. אחר הצהריים טובים לכם. עכשיו בטח כבר התעוררתם משינת אחר הצהריים שלכם, או שאתם אולי רוצים ללכת לישון. באתי לספר לכם סיפורים. אני אוהב סיפורים. סיפור. והיום יש לי סיפור על... שלום מוניקה. שלום צהובי. שלום לך פולר. וישנוני. כן, אתם באתם להקשיב. אני מבין. אז ככה. נתיישב פה. אז יש לי היום סיפור על ציפור קטנה, יונקת דבש אחת. היא כל הזמן טסה רחוק לחפש אוכל עבור הגוזלים שלה, ולצבוע כמובן. והיא הייתה חוזרת הביתה עייפה, כי הייתה עפה רחוק. יום אחד יונקת הדבש שלנו, דובשנית שמה, היא פשוט חלתה ולא יכלה לקום, לא יכלה לעוף רחוק. כן, הבנתי, לא יכלה לעוף רחוק כדי לחפש אוכל לגוזלים שלה. שלושת הגוזלים שלה, פיצי, מיצי ופיצי, הלכו וקראו לה שכנה, גברת דוכיפת. גברת דוכיפת הייתה מאוד מאוד מעשית, והיא הלכה והביאה אוכל לקטנים של גברת דובשנית, יונקת הדבש. 3 ימים שכבה גברת דובשנית חולה, ולא יכלה לעוף רחוק לחפש אוכל מיצי, פיצי ופיצי. ובקיצור, היה לה זמן לחשוב, אבל גם להקשיב קצת. היא שאלה את גברת דוכיפת, אני לא מבינה, אני כל כך עייפה, כי אני תמיד עפה רחוק לחפש אוכל לגוזלים שלי, מיצי, פיצי ופיצי. אני פשוט לא יכולה יותר. זה רחוק. גברת דוכיפת אמרה לה, גברת דובשנית, תקשיבי, אני חושבת שאת צריכה ללמוד להסתכל יותר קרוב לבית, מכיוון שזה מה שהבורא רוצה. הוא לא היה שם אותך פה בסביבה הזאת של כל הפרחים, עצים וגנים, אם לא היה פה בסביבה אוכל עבור גוזלייך. אז אולי בפעם הבאה שאת עפה, במקום לעוף רחוק לחפש אוכל מיצי, פיצי ופיצי, אולי תסתכלי למטה מהמעוף שלך, תרדי קצת קרוב פה, מתחת לאף שלך, תסתכלי ואולי תמצאי, ולא תצטרכי לעוף רחוק, ולא תתעייפי, ולא תחלי. פשוט תסתכלי טוב על הסביבה. בינתיים אני ממש שמחתי לעזור. אני הולכת לטפל בגוזלים שלי. לילה טוב. לילה טוב, אמרה לגברת דובשנית. ובאותו לילה היא חשבה, אולי באמת אני לא צריכה לעוף רחוק. אני יודעת, מחר
אתרומם מעל העץ, איפה שהקן שלי. אני אעוף קצת, קרוב. אסתכל למטה. ואז נראה. אני בטוחה משהו צריך לקרות. טוב, ככה היה. למחרת גברת דובשנית התעוררה. מרגישה יותר טוב. נשקה את הילדים, את הגוזלים שלה, מיצי פיצי ופיצי. הרימה את המקורה, יצאה החוצה, ועפה למעלה. וכשעפה מעל האזור, איפה שהקן שלה בגן, פתאום היא ראתה. וואו, איזה יופי, כמה פרחים, וכמה עצים. אני לא צריכה יותר לעוף רחוק כדי לחפש אוכל. ככה היא ירדה ומצאה הרבה דבש, פרחים, עצים ואוכל לגוזלים שלה, מיצי פיצי ופיצי. והיא חזרה הביתה יותר מוקדם, פחות עייפה, עם הרבה אוכל ויותר שמחה שהיא לא צריכה לעוף יותר רחוק. אז ככה יפה, קרוב. והיא אמרה, וואו, תודה לזה שברא אותי, הבורא שבשמיים, שברא אותי, ברא את העצים, את הפרחים, את הגוזלים שלי, ואת הגן ואת האזור הזה. וואו, תודה שהוא חידש לי את הכוח, ואני לא צריכה לעוף יותר רחוק. והיא הפסיקה להתלונן. אז ככה הייתה תמיד חוזרת הביתה מוקדם יותר, מבלה יותר זמן עם הקטנים של הגוזלים, מיצי פיצי ופיצי, ולא מתלוננת יותר שהיא עייפה, כי יותר היא לא צריכה לעוף רחוק. וזה הכל. מקווה שאהבתם את הסיפור, ילדים. ביי, עד הסיפור הבא. להתראות מחומי. ביי מוניקה, ביי צהובי, ביי ישנני, ביי פולרי.